שלום לכם, אנחנו בשיעור מבוא על תכונות המקבילית. אז בואו נקרא, מקבילית ומרובה שכל זוג צלעות נגדיות שלו מקבילות ושוות זו לזו. מקבילות זו לזו ושוות זו לזו. כן? מקבילות ושוות. זה שווה לזה, נכון? והצלע הזו שווה לצלע הזאת. נגדיות, נכון? אמרנו? אז בואו נראה איך הן מקבילות. הצלע הזו מקבילה לצלע הנגדית, נכון? זוג צלעות נגדיות. והצלע הזו מקבילה לצלע הנגדית שלה. בסדר? זה מרובה שכל זוג צלעות, כן? לא זוג אחד, כל זוג צלעות. אז ככה, תכונות המקבילית. כל אני כאן. כל שתי זוויות נגדיות במקבילית שוות זו לזו. בואו נמחק את מה שעשינו קודם. כן, יהיה לנו פה יותר מקום. ומה אומרים לנו? כל שתי זוויות נגדיות שוות זו לזו. זאת אומרת, הזווית הזאת, מי הזווית הנגדית לה? יפה. נכון. נכון מאוד. ויש לנו עוד. נכון? מי זאת? נגיד הזווית הזאת, מי הנגדית לה? יפה, נכון, זאת. כן, אז הצלעות האלה, הזוויות האלה, הן נגדיות, הן שוות זו לזו. כל שתי זוויות נגדיות במקבילית שוות זו לזו. ועכשיו, כל שתי צלעות, שימו לב, צלעות נגדיות במקבילית שוות זו לזו. אז אמרנו, נכון? הצלע הזאת שווה לצלע הזאת. מה עוד אמרנו? שהצלע הזאת שווה לצלע הנגדית לה. כן? אמרנו, נכון? ועכשיו, אחרון חביב, כל שתי זוויות סמוכות במקבילית משלימות ל-180 מעלות. אז בואו נמחק את מה שעשינו. ומה אתם חושבים? מי הזווית הסמוכה לזווית? בואו נקרא לה A. יפה, יש לה פה זווית. נכון? B. וגם זווית C. הן סמוכות, נכון? אז כל שתי זוויות סמוכות במקבילית משלימות ל-180 מעלות. זה אומר שהזווית A ועוד הזווית B שוות ל-180 מעלות. הן משלימות, נכון? או הזווית A ועוד הזווית C, גם הן סמוכות, שווה ל-180 מעלות. הן משלימות ל-180 מעלות. ברור? יפה. אז נמשיך הלאה. איך אנחנו מזהים מקבילית? אמרנו שמקבילית ומרובה בעל שני זוגות צלעות נגדיות מקבילות. נכון? מקבילות. הנה, זו מקבילה לזו, הצלעות הנגדיות האלה, ואלה מקבילות לאלה. בסדר? עכשיו, מרובה בעל שני זוגות זוויות נגדיות שוות. אמרנו, נכון? זוויות נגדיות שוות. ניקח צבע שונה. זוויות נגדיות שוות. שימו לב, שני זוגות. אתם רואים? מה כתוב לי פה? שני זוגות, נכון? בסדר? לזכור, שני זוגות. ואיך עוד נזהה את המקבילית? נראה מה כתוב לנו כאן. מרובה, הנה אני כאן, מרובה בעל שני זוגות צלעות נגדיות שוות. הצלע הזאת שווה לצלע הזאת. והצלע הזאת שווה לצלע הזאת. בסדר? רוצים צבע? הנה. זו שווה לנגדית שלה, וזו גם שווה לנגדית שלה. שוות באורכן, כן? הלאה. מרובה בעל זוג צלעות מקבילות ושוות. שימו לב, ושוות. זאת אומרת, מספיק לי זוג אחד, נגיד זה, הם גם מקבילות וגם שוות. נכון? יפה. בואו נמשיך הלאה.
יש לנו פה את הגובה של המקבילית. אנחנו מגדירים אותו. מה זה גובה? קטע יוצא מקודקוד, כן? זה קודקוד. הוא מאונח לצלע שמולו, זאת הצלע שמולו, או להמשכה, הנה המשך הצלע. כאן זה המשך הצלע שמול הקודקוד. או שיש לנו כאן, מכל קודקוד במקבילית, יכולים לצאת שני גבהים לשתי צלעות סמוכות או להמשכן. מכל קודקוד במקבילית יכולים לצאת שני גבהים, כן? שני גבהים לשתי צלעות סמוכות. הנה, הצלע הזאת והצלע הזאת הן צלעות סמוכות, נכון? אז ראינו שמקודקוד, אם זה קודקוד, כן, יוצא גובה אחד לצלע שמול הקודקוד, גובה שני לצלע שמול הקודקוד, ושתי הצלעות האלה הן סמוכות. בסדר? יפה. אז אנחנו הגענו כאן לסיומו של השיעור. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, להעיר הערות, לשאול שאלות ולהצליח. להתראות בשיעור הבא.